אני פשוט בהלם. אם זה לא רצח, אז מה זה נקרא רצח? שרה קרפ נותרה היום ללא מילים. כשנה וחצי לאחר שבעלה אריק הוקע למוות בחוף תל ברוך בתל אביב, זיכה היום בית המשפט המחוזי בעיר את שלושת הנאשמים המרכזיים מעבירת הרצח בה הוא אשמו. התיק הזה הוא תיק רצח. רצחו אדם חף מפשע, עשו לינץ'. לא עזבו אותו עד שלא רצחו אותו, זה לא נקרא רצח? הרכב שלושת השופטים קבע כי לא הוכח שהשלושה, ג'מיל עדס, עבד אל רחמן עדס, וקטין נוסף ששמו נאסר לפרסום, התכוונו לגרום למותו של קרפ, אך הרשיע את השניים הראשונים בהריגתו, וכן בתקיפה בנסיבות מחמירות. עורכת הדין דנה פוגת שמייצגת את משפחת קרפ, זעמה על ההחלטה. הרצח של אריק קרפ גרם לכולנו לזעזוע. זו הפעם הראשונה במדינת ישראל שחבורה תוקפת באכזריות כל כך קשה. אדם שכל החטא שלו היה שהוא יצא לטייל בליל שבת עם ביתו ואשתו על שפת החוף בתל אביב, ליד הבית של כולנו. ובעצם מערכת המשפט פה אומרת, כמעט מותר לעשות את זה. בהכרעת הדין הגדירו השופטים נורית החיטוב, מרים דיסקין ורענן בן יוסף את התנהלותם של הנאשמים כאקסטזת אלימות מבעיקה. ציינו כי אומנם היו סתירות בין עדויות העדים השונים, אולם בכולן היה גרעין של אמת, שממנו עולה תמונה של תקיפה אכזרית. ובבית המשפט המחוזי בתל אביב הוגשו הבוקר כתבי אישום נגד המעורבים ברצח של אריק קרפ לפני שבועיים בחוף הים בתל ברוך. שלושה מהמעורבים, אחד מהם קטין, מואשמים ברצח, יתר החשודים מואשמים באי מניעתו. שלום כתבתנו לענייני פלילים דנה סומברג. שלום לילך. דנה, כתב האישום מתאר את התקיפה ומדובר בתיאורים ממש לא קלים. כן, כתב אישום שפשוט מתאר אכזריות בלתי נסבלת. כתב האישום מתאר בלשון לקונית, משפטית יבשה, כיצד במשך דקות ארוכות שלושה צעירים מג'לג'וליה הרביצו לאריק קרפ, אדם בן 60, ופשוט היכו אותו למוות. בכתב האישום מתואר כיצד הנאשמים המטירו על קרפ זל סדרת אגרופים חזקים ובעטו בו בעוצמה. גם לאחר שנפל המשיכו הנאשמים בתקיפה ולא שאו לבקשתו לחדול מהמעשים. בשלב מסוים הצליח קרפ, זכרו לברכה, לקום וניסה להימלט מהנאשמים, אולם הם רדפו אחריו, הפילו אותו בשנית והמשיכו להקותו ולבעוט בו, וזאת כשהיה מוטל על הקרקע חסר אונים לילך. פשוט אכזריות בלתי נסבלת. כן, ממש מזכיר את התפוז המכני, האירוע הזה. הקטין החשוד ברצח עדיין, אגב, מכחיש את המעורבות שלו. נכון, הקטין החשוד ברצח הוא הנאשם המרכזי. הוא זה שהלך בטיילת לבדו והקנית את בני משפחת קרפ שניסו להתרחק מהמקום, אך הוא הזעיק את שאר חבריו, ואז החלה הקטטה שבסופה קרפ נרצח. הוא מכחיש, הוא טוען שקרפ הוא זה שיזם את הקטטה, שקרפ הוא זה שהתגרה בהם, אבל מדובר בגרסה שהופרכה, מאחר ושאר הנאשמים מפלילים את הקטין ואת שני הנאשמים האחרים ברצח, ולכן הגרסה הזאת לא עומדת, והיא מן הסתם תידון בבית המשפט. שעה ארוכה תיארה אוטליה קרפ בבכי מעל דוכן העדים את הלילה שבו נרצח אביה אריק. כשאימה ואחותה לצידה היא תיארה את המפגש עם חבורת הצעירים הזאת מג'לג'וליה, שהכתה באביה ללא רחם, בלי שום סיבה. הם היו כמו חיה שמשחררת לטרף, סיפרה אוטליה בעדותה. אבא שלי שכב שם בחוסר אונים מוחלט אל מול הברוטליות והאכזריות המשוועת הזאת. הם הקיפו אותו מכל כיוון ובעטו בו. כל מה שהוא הספיק לצרוח זה את השם שלי, כדי שאני אברח, אבל לא ברחתי. כל הזמן הסתכלתי לכיוון של אבא. שרה ואוטליה קרפ הן עדות התביעה המרכזיות ללינץ' שהתרחש בחוף תל ברוך. הלו. הלו. הלו, נתן ברוך פה דחוף. מה קרה? מה קרה? ערבים עזבו, אני הורגים אותו במכות, דחוף. מי?